נכנסתי לקודש פנימה וביקשתי ברכה מרב חיים קניאבסקי התפלאתי מאוד זה הפתיע אותי איך שהוא בירך אותי איך שהוא בירך אותי הוא אמר לי בואה בואה מה זה בואה בואה הנכד הסביר לי ברכה והצלחה כי הצדיק לא מדבר דברים בטלים כשהוא מתעמק בדברי ההלכה למדתי מזה שצדיקים גדולים לא מדברים דברים בטלים כשבתורה המילים אבל עם כל זאת מכבדים כל בן אדם בואה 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 Kenneth, Kenneth Liebe Leute, ich bin Taylor Mit Atalanta, speziell